בסייעתא דשמיא, פרשת השבוע, פרשת בעלותך, אומרת לנו התורה הקדושה, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו בעלותך את הנרות. אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. יהודים יקרים ואהובים, רש"י כותב במקום שאהרון חלשה דעתו. למה? כי הוא ראה שכולם מקבלים תפקידים, כולם מקבלים איזושהי עשייה, והוא לא עושה שום דבר. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, שלך גדולה משלהם. למה שלך גדולה משלהם? מכיוון שאני נותן לך תפקיד להיטיב את הנרות. ואני שואל אתכם, מה יש בתפקיד הזה להיטיב את הנרות? אני אתן לך להדליק נורה? אתן לך להדליק גפרור, נר? מה היה פה כל כך שהקדוש ברוך הוא אומר, אני מיישב דעתך, אל תיחלש דעתך בדבר, חייך, שלך גדולה משלהם. כתוב בספרי החסידות, שלהיטיב את הנרות זה הנשמות של עם ישראל. נר השם נשמת אדם חופס כל חדרי בטן. ואהרון הכהן קיבל את התפקיד החשוב ביותר בעולם. להאיר את נשמות עם ישראל, לקרב אותם לקדוש ברוך הוא, ולזכות אותם בתורה, תפילה, מצוות ומעשים טובים. ושאנחנו מדברים על שיבת הנרות, היום יש לנו הרבה סיפורים, הרבה חיזוקים לכבוד פרשת בעלותך. שיבת הנרות, כתוב בליקוטי מוהר"ן, תורה כ"ף א', זה כנגד שיבת הקנים של האדם. האדם בעצמו, שהוא מאיר, הוא כמו מנורה. האדם ששומר על שני העיניים שלו, אדם ששומר על שני האוזניים שלו, על שני הלחיריים שלו ועל הפה שלו, זה בחינת פני המנורה. ואנחנו ניקח סיפור על הבבא סאלי. תראו מה זה קדושת ושמירת העיניים של הבבא סאלי. יום אחד הבבא סאלי רצה לטבול במקווה, כמו שהוא היה רגיל בכל יום בחצות, לקום לטבול במקווה. הוא מגיע למקווה, בא לפתוח את הדלת, סגור. מה עושה הבבא סאלי? הוא מסתכל, הוא רואה חלון. הבבא סאלי נכנס דרך החלון, טובל במקווה ויוצא דרך החלון. למחרת נכנס הגבאי של המקווה, זה שמסדר ומארגן, כמו שיש גבאי לבית הכנסת, יש בלן, זה שמסדר את הכל. רואה, תשמע, היום זה לא כמו אתמול, משהו פה קרה, מישהו פה נכנס, אבל איך? אני נעלתי. מוזר. למחרת עוד פעם מגיע בבא סאלי, רואה שהמקווה סגור בחצות הלילה, נכנס דרך החלון, יוצא דרך החלון. מגיע בלן למחרת, אומר עוד פעם, המקווה לא אותו דבר כמו אתמול, מה קורה פה? הוא אומר, הלילה? אני נשאר פה עם כיסא בחוץ, אני רוצה לראות מי נכנס. בבא סאלי מגיע 12 וחצי בלילה, בא לפתוח את המקווה, רואה סגור, עולה לחלון, בא להיכנס, הבלן צועק לו, עצור! עצור, מה אתה עושה? מסתכל עליו הבבא סאלי. אדם קלט שיש פה אדם צדיק, זה לא פשוט. הבבא סאלי מסתכל עליו. אמר לו, למה אתה נכנס למקווה בלי רשות? למה אתה נכנס דרך החלון? אמר לו הבבא סאלי, נכון שיש לך בבית ילדה עיוורת? הוא נבהל. אמר לו, כן. אמר לו, ונכון שכבר הרבה שנים היא לא רואה? אמר לו, כן. אמר לו, תדע לך, אם אתה תפתח לי בכל לילה, בחצות, את הדלת, אני אדאג שהבת שלך בעזרת השם תראה בעיניים. הבלן נבהל. אמר לו, אני מוכן. איך שהוא אמר את זה? למחרת בבוקר קמה הילדה. אמא, אמא. האמא חושבת, מהיום יומיים, הכל כרגיל, היא באה אליה. אמרה אותה הילדה, אמא, איזה יפה את. אבא, אבא, אבא בא. אבא, איזה יפה לך הכיפה. הם שתיהם כמעט התעלפו. רבקי, רבקי, מה קרה? מה קרה? לא יודעת, אבל אני רואה אתכם. הבלן הבין שמדובר באיש קדוש. הוא רץ לבבא סאלי, הרב! הרב! הילדה רואה. אמר לו, הבבא סאלי, אתה תפתח לי את הדלת של המקווה? תן לי לטבול, אני אפתח לילדה שלך את העיניים. אחים יקרים, שמירת העיניים של הבבא סאלי, זה היה מסוף העולם, עד סוף העולם. בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה. העיניים של האדם משדרות, העיניים של האדם מדברות. לכן, בשולחן ערוך כתוב, התגבר כארי כעבודת בורו. מה זה התגבר כארי? אריה אותיות ראייה.
אדם שיש לו את שמירת העיניים, והוא מסתכל במקומות שצריך להסתכל, הוא נהיה אריה. הוא מקבל כוחות נפש וכוחות גוף לעבוד את השם יתברך. אחים יקרים ואהובים, צופים יקרים, מאזינים חשובים, פרשת בעלותך את הנרות מדברת איתנו על הזוג עיניים ועל הפה של האדם. עוד קנה, מה זה הפה של האדם? כמה חשוב שאדם, מיוחד במציאות שלנו, ישמור את פיו ולשונו. כמו שאמר דוד המלך בתהילים, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. לפעמים אדם מדבר, הוא לא יודע מה הוא מדבר. כמה חשוב שאדם ישמור את הפה שלו, לדבר דברים בתבונה, דברים עם חוכמה, ישקול דברים. ועל זה נספר למשל. היה איזה ילד אחד, שיום אחד בא לאבא שלו, אבא, אבא, אתה לא יודע מה עבר עליי. אמר לו, מה קרה? אבא, פגעו בי, עד עמקי נשמתי, בתלמוד תורה. אני לא יכול לקום מזה. האבא הגיע לתלמוד תורה, שאל, מי פגע בך? אמר, אבא, זה בטעות החבר שלי, הוא אמר לי מילה שמאוד צעירה אותי. הוא דיבר על זה שאימא נכה. הוא לקח את הילד הזה, אמר לו, תשמע בני, אני נותן לך פה קילו מסמרים. תדפוק אותם בקרש כמה שאתה רוצה, עד שתתעייף. אמר לו, למה אתה עושה את זה? אמר, תעשה את זה, אחר כך אני אסביר לך. ילד בתור ילד, שמח, לוקח את הפנית של הסמרים, מתחיל לדפוק, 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 לדפוק. הילד מסיים את כל הקילו מסמרים שהוא קיבל. הוא קורא לאבא של החבר שלו, אמר לו, סיימתי לדפוק את המסמרים. אמר לו, מצוין, בוא נוציא אותם. הוא מוציא אותם אחד, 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 אחד. אז הוא מראה לו את כל החורים. אתה רואה את כל החורים האלה? עכשיו בוא תראה, אני אתן לך חומר שסוגר את העץ. תסגור את כל החורים, קח נייר שיוב, תצבע. אתה רואה משהו עכשיו? אני רואה שהעץ חזר בדיוק למה שהוא היה. אמר לו, אתה יודע מה ההבדל בין העץ לבין הלב שלי? שלפעמים אתה יכול להגיד מילה לחבר. אתה יכול לפגוע בו מאוד מאוד. ולפעמים לא מספיק חומר בשביל לפייס את הלב. צריך כמה וכמה שנים. כי פגיעה של אדם יכול ממש להמית אותו. כמו שהתורה מספרת על יהודה ותמר. שיהודה עודה, צדקה ממני. נכון, עשיתי את המעשה הזה. ואז תמר לא ביישה אותו. היא לא צעירה אותו. ושם החזל אומרים, טוב לאדם, שיפול לכבשן האש, ואל ילבין בני חברו ברבים. אם אדם זורק מילים, מדבר, לא חושב. אומר, העיקר לומר את המילה האחרונה, העיקר שהוא יהיה מנצח. אנחנו יקרים, מה יוצא לו מזה? צער, עוגמת נפש, ריב. לכן, גם אם זה ייקח מספר שנים, תיקח חבר, תעשה תשובה, תבקש סליחה. כמו שאמר הסבא מכלם, היה איזה סנדלר, שהיה עובד כל יום בסנדלריה שלו ומתקן עליי, עד השעות המאוחרות. יום אחד מגיע אליו ילד ואומר לו, תחילה, שאלה אליך. אמר לו, מה? תשאל. אתה כל יום עובד עד 1-2 בלילה. למה שלא תסיים לפני? תנוח. אמר לו הסנדלר, אתה רואה את הנר הזה? כל עוד הנר דולק, אני יכול לתקן נעליים. כל עוד הנר הזה דולק, אני יכול עוד לעבוד. אמר הסבא מכלם, נר השם נשמת אדם. הנר זה הנשמה, וכל עוד היא דולקת, אתה יכול לתקן בעולם הזה. כי אם אתה קם כל בוקר ברוך השם, והשם נתן בך את הנשמה, סימן שיש לך עבודה בכוח הדיבור. להעיר טוב, להסתכל על הטוב, לעודד, לפרגן, לחזק. זה המלאכה, זה העבודה. כי מי שאין לו 100 שקל, לא יכול לתת 100 שקל. מי שאין לו שמחה פנימית וכוח, הוא לא יכול לתת את זה, אחים יקרים. פעם אחת, תקשיבו טוב, יהודים חשובים. רבנו הקדוש מגיע אליו רבי נתן, ואומר לו, רבי, רבי. אבל מה קרה? אומר, הייתי עכשיו באיזה סוכה של יהודי לפני החג, והוא שאל אותי, האם הסוכה כשרה? ואמרתי לו, שעל פי ההלכה, גובה הלבודים שהוא עשה, זה לא בדיוק. אמר לו הרבי, לא טוב עשית. אמר לו, למה? הוא אמר לו, כי זה לא מלאכה לשבור אדם, מלאכה לבנות אדם. יכלת להגיד לו את זה בצורה אולי יותר עדינה, אולי יותר עם המתקה, אולי יותר בדרך אחרת, וזה רבנו הקדוש הביא לנו. לשבור אדם זה קל. במילה אחת אתה יכול לפרק את הבית, במילה אחת אתה יכול לפגוע בילדים, במילה אחת אתה יכול לעזוב את העבודה שיש לך מקור פרנסה ממנה, במילה אחת אתה יכול לעשות טעות של חיים. כי לשבור זה הכי קל, אבל לבנות זו מלאכה של חיים. זה השקעה בחינוך ילדים, זה השקעה בשלום בית, זה השקעה בחברות שלנו, זה השקעה בחיים הפרטיים שלנו, וגם הכללים. כי
כי בשביל דבר אמיתי, היהדות מלמד אותנו, אדם לעמל יולד. ביור הדברים, אם אתה רוצה להיוולד מחדש, תעמול. בלי השקעה, בלי עמל, בלי הגיעה יהודים יקרים, אי אפשר לזכות. את התוצאות נשאיר לקדוש ברוך הוא, אבל לפחות את חובת ההשתדלות. נרצה באמת שהשלום בית שלנו, שזה דבר החשוב ביותר, אין כמו לחזור לבית, שמחכה אישה שאוהבת אותך, ומחכה רק לך, ורוצה וחפצה רק בך, כי אתה בעלה, ועיניה נשואות לבעלה. אבל כשאדם חוזר לבית, שיש שם רק הסכם אוסלו, ואין חיבור, והכל מת וקר, אפילו שיש לו בית גדול, ויש לו אזעקות ורכבים, וכל הילדים מסודרים. אבל אין חיבור. זה נקרא מיטת הלב. מיטת הלב זה שאדם חי בעולם הזה. אדם הולך, אדם מדבר, אבל באמת הוא לא רוצה לחיות פה. הוא חי בלי חשק, הוא חי בלי רצון, וכמה יהודים מכירים כאלה, שכבר הם איבדו את התקווה שלהם, איבדו את האמון בעצמם, איבדו את השאיפות ואת הרצונות שלהם בעולם הזה. ולכן פרשת בעלותך אומרת לנו, בעלותך את הנרות, תאיר את הנשמה שלך, אל תתייאש, אל תיפול, תתחזק, תתאושש, תתעודד. בעלותך את הנרות, תעשה התאמצות, תעשה השתדלות, הקדוש ברוך הוא יאיר אותך, הקדוש ברוך הוא ירומם אותך. ולכן רש"י כותב שגם אהרון חלשה דעתו בדבר. אהרון רואה את כולם שיש להם תפקידים ורק להם תפקיד. אז למה הוא זכה בסוף לקבל את הטבת הנרות? כי הוא השתוקק, הוא רצה בתוך ליבו, אבא, אני לא מיואש מזה של החברים שלי טוב והם מצליחים. אני בתקווה וציפייה, גם אני רוצה להתגלות. גם אני רוצה לזכות את הרבים. גם אני רוצה להקים דברים נפלאים בעולם הזה. יש לי חלום ויש לי חזון ויש לי כוח לממש אותו. אבא, תיתן לי בבקשה ברחמים ותחנונים. ואז אמר לו הקדוש ברוך הוא, שלך גדולה משלהם. מה הגדולה? שאתה לא רק תעשה בשביל עצמך, אלא אתה תטיב גם את נשמות ישראל. מה זה להטיב את הנרות? זה לשפר. כמו שופר, שפרו מעשיכם, להטיב עם חברו, להשפיע על החברו. אתה לא תהיה רק אחד שמחזק את עצמו, אתה תהיה אור לעם ישראל. אתה תלך תמיד עם פנים שמחות, אתה תלך תמיד עם חיוך, עם הרגשה טובה. כל מי שיראה אותך, ירצה להיות בקרבתך. וזה קורה לנו הרבה היום, יהודים יקרים, שהאדם הולך עם אנרגיות לא טובות, ועם הרגשה רעה, ועם מרמור פנימי, והחברים מרגישים אותו. כי היום אין לאנשים כוח לסבול, אנשים עצובים לצערנו. הם בעצמם עובר עליהם, הם בעצמם מתעודדים. הם רוצים יבוא מישהו ויחייך להם, כמו שרבנו כותב בשיחות הר"ן, שאם היה אפילו אדם אחד שמאיר פנים לחברו, הוא פשוט היה מחיה אותו. יודעים מה זה להחיות אדם? במילה טובה, בחיוך. זה דבר גדול מאוד. רבי נתן פעם אחת ישב עם עוד שתי חסידים, והוא שאל אותם, רבי נתן, תגידו, היה לכם רבנים, אדמו"רים גדולים, מה הם השאירו לכם בעולם הזה? אחד אמר, הרב שלי השאיר לי כבוד לנצח. כל מקום שאני אלך, יכבדו אותי. אחד אמר, הרב שלי השאיר לי הרבה הרבה כסף. יהיה לי שפע כזה של ממון, לא יחסר לי שום דבר. שאלו אותו שתי אדמו"רים, ומה הרב שלך השאיר? יודעים מה הרב שלי השאיר? הרב שלי השאיר לי את הכוח להחיות את החיים. יש כאלו רבנים, אמר להם רבי נתן, וצדיקים שיכולים להחיות מתים, כמו בזמן חז"ל, גמרא בשבת, למד ג' עמוד א' ממשיך ללמד ד', שרבי שמעון בר יוחאי נתב עיניו באותו יהודי שדיבר עליו לשון הרע, יהודה בן פירים, והפך אותו לגל של עצמות וגם מחיה אותו. וכמו שאומרת הגמרא במסכת מגילה בדף ז' עמוד ב', על רבא ורבי זרע שהיו בסעודה בפורים, ושחטי רבא לרבי זרע תוך כדי השחרות שלהם, ואחר כך רבא ריפא אותו. איך שנה הבאה, אמר לו רבא, אולי נעשה סעודה ביחד? אמר לו רבי זרע, לא כל יום פורים. לא בכל שנה התרחש ניסה, לא בכל שנה מתרחש פה נס. אבל ראינו שהיו פה תנאים, אמוראים, קדושים, שיכולים להחיות מתים. אבל אתם יודעים, אחים יקרים, מה המעלה של הרבי? מה המעלה של רבנו הקדוש, רבי נחמן מברסלב, שהוא יודע להחיות את החיים. לקחת פה אנשים בעולם הזה, שעובר עליהם התמודדויות, וקשיים, ואיסורים, ובעיות, ויודע להחיות אותם, לתת להם כוח של תפילה, כוח של מקווה, כוח של עין טובה, כוח של שמחה, כוח של אמונה, להתחיל מחדש. זה מה שאמר רבי נתן, המשיח שלי כבר כאן,
יש לי את הדעת של רבנו הקדוש. רבנו יכל לרדת למקומות הנמוכים ביותר, ולחזק משם, ולעודד משם את הנשמות. וכמו המשל שמספר רבנו הקדוש, היה מלך אחד. המלך הזה, פתאום הבן שלו נפל לשיגעון. הבן החליט שהוא תרנגול. נכנס מתחת לשולחן, מתחיל לעשות קורות. קוקוריקו, קוקוריקו. המלך כינס את כל היועצים. אמר להם, אני אתן לכם כל און דה-אלמה, רק תצילו לי את הבן, שהפך להיות משוגע, הוא נהיה תרנגול. הגיעו היועצים, הגיעו חכמים, הגיעו רופאים, ואמרו למלך, אין מה לעשות, הלך טוטלוס. אין עם מי לדבר. אבל אמר יועץ אחד למלך, אני מכיר יהודי חכם מאוד, שהיהודי הזה יכול לעזור לבן שלך. אמר לו, תקרא לו. מגיע יהודי. אמר לו, תן לי רק לראות מהחלון רעבה את הבן. הוא מסתכל עליו ואומר למלך, אני יכול לעזור לו. אני רק מבקש ממך. אף אחד לא נכנס למשך שבוע ימים, אתה מלביש אותי בבגדי תרנגול, מקרבולת ועד הגוף ועד הרגליים, אני בדיוק כמו תרנגול, ובעזרת השם בסייעתא דשמיא, אנחנו נוציא אותו. המלך אמר לו, אם אתה עושה את זה, עד חצי המלכות וינתן לך. נכנס אותו יהודי, לבוש, בגדי תרנגול, ויורד מתחת לשולחן. הוא רואה את הבן של המלך, שהוא בעצם תרנגול, כך הוא חושב לו, ואומר לו היהודי, הרופא, קוקוריקו, קוקוריקו. הוא מסתכל עליו, מאיפה באת לי, תגיד לי, מה אתה? קוקוריקו. אז הבן של המלך אמרתי, שמע, יש לי פה עוד תרנגול. הוא לא קוקוריקו. הוא עושה לו קוקוריקו, זה עושה לו קוקוריקו. בקיצור, נהיה פה קרנבל אחד שלם של תרנגולים. לאט לאט, הם התחברו. יום ועוד יומיים, סוף סוף, לא נעים להיות לבד, אתה מתחבר. בא הבן של המלך. אמרו, מה שלומך, איך אתה מרגיש היום? פתאום הוא קופץ החוצה. היהודי הרופא. הוא אומר, מה אתה עושה? אתה תרנגול. מה הבעיה? תרנגול יכול לעמוד גם. פתאום הוא עומד. הבן של המלך קלט, בוא נה, מה קורה פה? תרנגול ועומד? מה? אני לא מבין איך פתאום הוא ככה, הוא כזה גבוה. חזר מתחת לשולחן היהודי. למחרת, היהודי מרים את הקרבונת שלו מעל הראש. הוא רואה פנים. הוא אומר, מה זה? איך אתה יכול? מה? אתה תרנגול! הוא אומר, מה הבעיה? תרנגול עם ראש. אחר כך, הוא מוריד לו גם את החלק העליון. הוא אומר, מה? זה תרנגול. הוא אומר, מה הבעיה? תרנגול עם ראש של בן אדם וגם גוף של בן אדם. ואז הוריד גם את המכנסיים, וגם הוריד את הנעליים, ובסוף הוא ראה שיש פה בן אדם. אבל אולי תבוא איתי החוצה, אפשר גם להיות בן אדם רגיל. יוצא אותו בן של מלך מחוץ לשולחן, תופס אותו, מוריד לו את הבגדים, לא לא עבדו עליך צדיק, אתה בן אדם, רק נפלת לשטות במעשים של תרנגול. ספר את זה רבנו הקדוש, שהבן מלך זה עם ישראל הנשמות, שנפלו במעשים לא טובים, נפלו לשטויות. אבל מגיע הרופא הגדול, רבנו הקדוש, ויורד למקומות הנמוכים ביותר, הנשמות שעובר אליהם הכי הרבה, להתמודדויות לא פשוטות, ובהתחלה אומר להם, אני כמוכם, עם מעשים כאלו, ובלבולים כאלו, האדם מרגיש הזדהות, קשר עם מי שיורד אליי. ואז בא רבנו, אומר לו, אתה יודע, מי אתה בכלל? אתה הבן של המלך. אתה יהודי, אתה אור אין סוף, אתה חלק לא כממל. מה לך ולברזלים? מה לך ולמקומות האלה? מה לך ולפה הזה? אתה הרבה, הרבה מעבר. וזה הגדולה של צדיק האמת. שהוא יודע מצד אחד לרדת אלינו, למקומות שלנו, ומצד שני ללחוש לנו, אתה הבן של המלך. לא מתאים לך המקום הזה. וזה מה שבפרשה שלנו, אהרון הכהן זכה. אל תיחלש בדעתך. אתה זכית להטיב את הנאות. אתה זוכה להוציא את עם ישראל. מהמקומות האלה, לעורר אותם ולתת בהם דעת ואמונה, ובסוף אם יהיו אנשי חי, ובסוף יהיו אנשים, אנשי קודש תהיו לי, כמו שאמר החזוני, שתלמידי חכמים זה מלאכים הולכים על שתיים, בסוף יהיו אנשים עם דעת, שבעזרת השם יתברך יאיר בהם, הקדוש ברוך הוא, יאיר בהם אור הנשמה, והם לא יתייאשו, וזה צדיקים, המסר שלנו בפרשת השבוע, אתם האור של עם ישראל, כל יהודי, באשר הוא, תדע לך, אם יש 9 אנשים, וביניהם החזון איש, הסטייפלר עליו השלום, רבנו הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, בבא סאלי, חפץ חיים, רבי טרפון, רבי עקיבא, 9 גדולי עולם, רוצים לומר קדיש, הם לא יכולים. עד שאתה תבוא יהודי, תיכנס לבית כנסת, רק עד אפשר לומר, התגדל והתקדש, כי אתה
מביא את השכינה, כמו שאומר הזוהר, בעשרה שכינתה שריה. בעשרה יהודים השכינה נמצאת. אתה יהודי הפשוט. תראה, 9 צדיקים. לא יכולים. אבל אתה, איתך כבר אפשר להגיד דברים שבמניין. יהודי, כל העולם עומד עליו. למה אנחנו נקראים יהודים על שם יהודה? יהודה זה הודיה, וגם יהודה זה יוד כ, וו כ. בתוך השם יהודה יש את שם השם. אנחנו יהודים, אנחנו חלק אלוק הממעל, ובפרשה שלה אנחנו צריכים להיכנס עם עוצמה ואמונה וביטחון לתוך הפרשה, שהקדוש ברוך הוא רוצה אותי מהיר בשולחן שבת, רוצה אותי מהיר עם הילדים, רוצה אותי מחייך לאישה, לצאת מכל הקטנויות. עזוב אחר את כל הוויכוחים, תעשה תשובה, תתחיל מחדש. הרי בוא נאמר שלא הסתדרת ועבר עליך מה שעבר, אז מה, לסחוב את זה כל החיים? אתם יודעים, האיסורים הכי גדולים שיש ליהודי בעולם, זה לא שנסרק לו הרכב, וגם זה לא שהוא הפסיד את הבית. רבנו הקדוש כותב בתורה ח', כותב מוהר"ן תניאניה, האיסורים הכי גדולים שיש לאדם, זה שיש לו עוונות. העוון מכביד על הנפש, מכביד על הנשמה, ושאדם עושה תשובה, והוא מחזיר את העוונות חזרה, והוא מתקן את הכל, הוא מרגיש כלילות, הוא מרגיש סייעתא דשמיא, הוא מרגיש שפע עובר דרכו, אור של השם מתברך. לכן יאירו שבעת הנרות, שתי העיניים, הפה, שתי האוזניים. מה זה שתי האוזניים? יהודים יקרים, מספרת אישה, לפני הרבה שנים, שיום אחד היא הלכה ברחוב עם החברה שלה, והגיע יהודי. והיהודי הזה פנה אליהם, סליחה, סליחה, את יודעת איך מגיעים לרחוב פלוני? היא רק עשתה לו עם היד, חושבת שזה לכיוון ההוא. אחר תקופה קצרה היא נפטרה, היא הגיעה לשמה והתגלתה לחברה שלה בחלום ואומרת לה, את יודעת כמה גן עדן ושכר קיבלתי, רק שאמרתי לו, שם הרחוב, שמעתי באוזן ועזרתי, כמו שכתוב, מסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. אדם, קדוש ברוך הוא נתן לו אוזן, מה זה אוזן? זה מאזניים. למה זה אוזניים? לשון איזון, תדע להיות מאוזן בחיים, תפתח את לבך, תשחרר, תהיה בטוב, אל תקמוץ, אל תסגור, תשחרר ממך את המתחים ואת הלחצים, תשמע את כל השם, תשמע מה הוא מדבר איתך, כמו שרבנו הקדוש כותב בליקוטי מוהר"ן בתורה א', שהאיש הישראלי צריך להסתכל בשכל של כל דבר. מה זה איש ישראלי? איש, אותיות, אין שום ייאוש. אין שום ייאוש לישראל, למה? כי לי ראש, יש לו דעת, להסתכל, הוא יכול לשמוע את הרמזים של השם מתברך, ועל ידי זה להתקרב לקדוש ברוך הוא. וזה מה שרבנו מגלה, שאם נתן לך אוזניים, בוא תשמע מה אשתך מדברת, בואי תשמעי מה בעלך מדבר. הרי שתיכם חיים באותו בית, והקדוש ברוך הוא הביא אתכם בשביל לתקן ולעבוד על המידות שלכם. אז שלא כל אחד יסתגר וילחם, בוא תשמע, תהיה בפתיחות בשביל להשתנות. וכתוב בספרים, הגמרא מביאה את זה, ברא מזכה אבא, הבן מזכה את האבא, והבן זה בעצם הרגל של אביו. מה הכוונה? הבן שהולך בעולם הזה ורואה ושומע, והוא בא לאבא, הוא מעורר בו כל מיני נקודות פנימיות, והנקודות האלה צריכות להביא את אבא להתבוננות ולשמיע, מה הבן מדבר איתי? אולי יש לי משהו לתקן ולשפר, אני בא פתוח לעולם, אני בא קשוב, אני רוצה לשמוע את כל השם מתברך. שאדם הולך ככה, ממילא, הכל טוב. למה? כי הוא מבין שכל מקום שהוא נמצא בו, יש בו רמז אלוקי למקום שלו. אז מה נותר לו? להאיר את המקום. וזה הפרשה שאנחנו רואים, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות, מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. מה זה פירוש? יאירו שבעת הנרות. שבאמת אתה מעלה, אתה כבר מתעסק בטוב, אתה מתחיל להתבונן, ממילא יאיר, הכל יאיר לך בחיים. הרי, מה זה הפירוש הכל יאיר לך? דוד המלך אומר, השם אורי ואישי, ואני שואל אתכם, אדם לא רואה בעיניים? למה הוא צריך להגיד השם אורי ואישי? אלא אדם רואה בעיניים, אבל הוא לא רואה את האור האלוקי. אדם שומע באוזניים, אבל הוא לא שומע את כל השם. אדם מדבר, אבל הוא לא מדבר עם השם. אדם עושה את הכל,
אבל רק מה? תיקח את זה, תטיב את הנרות, תטיב את כל שבעת הקנים שלך, את השמיעה ואת הראייה ואת הנחיריים ואת הפה, תטיב את הנרות, תאיר את הנרות, ואז יאירו אל פני המנורה. מה זה פני המנורה? אחד, זה הפנימיות שלי, הכל יאיר לי מבפנים, הכל יהיה לי הרבה יותר קל. ודבר שני, המנורה, זה בעצם המשפחה שלי, זה בעצם הילדים שלי, זה החברים, כל הסובב אותך יכול להאיר אם תלך ותעשה את העבודה הזאת. אני רק מבקש ממך, שמעת את השיעור הזה? התחזקתם? תתבוננו. עכשיו ברגע זה, מה מדברים איתך? מה מבקשים לכם? מה הקדוש ברוך הוא מרמז לך במחשבה, דיבור ומעשה? כי זה ראשי תיבות של אדם. אדם זה א', אלופו של עולם, מרמז לך בדלת ומם, בדיבור ומעשה. רוצה להיות אדם שלם? אתה רוצה להיות אדם מתבונן? אח יקר ואהוב, תפתח את לבך. תפתח את העיניים, את האוזניים, ואתה תשמע. הגמרא בשבת אומרת, וגם גמרא בכתובות, שורני דעינה בלי בטליה. לביאור הדברים, אדם ביום שבת מרגיש כאבים בעיניים, פוסק מרן השולחן ערוך שמותר לחלל את השבת. למה מותר לחלל שבת על אדם שכואב לו עיניים? אומרת הגמרא בכתובות, שורני דעינה בלי בטליה. ראיית העין תלויה בלב, אחים יקרים. זה שהוא רואה בעין, כנראה יש לו מחוש בלב, לכן אפשר לחלל עליו את השבת. ככה גם באוזניים אומר הקדוש ברוך הוא לשלמה המלך, ונתת לעבדך לב שומע. השמיעה היא בלב, וגם התארה היא בלב, ותאר ליבנו, וגם השמחה היא בלב, שנאמר וישרי לב שמחה. הכל נמצא בתוך הלב. יאירו שבעת הנרות, ברגע שהכל מאיר לך, אתה מתאר את הלב, ואז אתה זוכה לשמחה ונחת, לקדושה ותיארה, פה בעולם הזה. אז אנחנו בעזרת השם נעשה כמה ניגונים לכבוד שבת קודש, כמה שירים, נמשיך את השיעור הזה עם קצת ניגונים לכבוד השם יתברך. ואפילו בהסתרה, שבתוך הסתרה, בוודאי גם שם נמצא אשר נדבר. ואפילו בהסתרה, שבתוך הסתרה, יבי אנחנו אוהבים אותך, שבת שלום.
זה שמאיר את הנאות. אומרת המשנה באבות, אהרון אוהב שלום. ורודף שלום, מקרבן לבריאות. אדם אוהב משהו, אבל מה אתה עושה עם האהבה הזאת שלך? איך אתה מוציא אותה מהכוח לפועל? אוהב שלום, לא מהצד, לא רק מדבר, ורודף שלום. אתה אוהב את הילד שלך? בוא תעשה את זה. תן לראות בעיניים שאתה אוהב אותו. דבר, תשב איתו, תשקיע בו. אל תגיד רק בני, אני אוהב אותך בלילה אחרי שהוא נרדם ועבר לו יום קשה, תשתדל לפנות לו 5 דקות. אתה אוהב את החבר שלך? שזה לא יהיה רק מהפה לחוץ. אנחנו אחר בשבעת הקנים, פה, עיניים, אוזניים, דיבור. הכל עכשיו בפרשה הזו. תוציא את שבעת הנרות מהכוח לפועל, תאיר אותם, תסתכל על הבן שלך. זה שתי הקנים של העיניים. תדבר איתו דיבורים של אמונה והשגחה. תספר לו סיפור, תשגיע בו. הנה הפה שלך מהיר בפרשה. תשמע את הבן שלך. תגיד לו, בני היקר, תדבר, הרבה זמן לא שמעתי אותך. והקשבתי לך, אני לא יודע מה עובר עליך, מי החברים שלך. ותריח אותו. תרגיש אותו. תאהב אותו. תיקחו את זה לשלום בית שלכם. תיקחו את זה לחברים שלכם. תיקחו את זה לשם יתברך. וכך בעזרת השם, תוכל לקבל את התורה, את הפרשה, את השבת, עם הערה אמיתית וגדולה. אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. בעולמים ידעתי, ידעתי, ידעתי. כחומר ביד היוצר, את המנורה הכינו במקשה אחת, כמו פלסטלינה. אנחנו כחומר ביד היוצר, ובואו ניתן לקדוש ברוך הוא לסדר לנו את שבעת הנרות. וגם אם מתאמץ בעצות ותרבולות ותחבולות, וכל יושבי תבל יענו לי ויושב ולזמוך נפשי, ייבנה יש מרה שבת, אל ישמרני, אותי לעולם, עד בינו בני, כי יש מרה שבת, אל ישמרני.
בידך שם טוב הקדוש, מייסד החסידות. לחצו עכשיו על הפעמון ויהיו הראשונים לקבל את הסרטונים החדשים והמעניינים ביותר.